שם הריקוד אורי היקר. את הריקוד הזה חיברתי לזכרו של אחי, השר אורי אורבך, שהיה שר בממשלת ישראל, שר לאזרחים ותיקים. אורי הלך לעולמו בפברואר 2015. את השיר כתב והלחין ומבצע אמיר בניון, שמספר בשיר על תקופה קשה שהוחרם, והיחיד שבא ונחלץ לעזרתו, זה היה השר אורי אורבך. יהי זכרו ברוך. אני מתחיל את הריקוד. אני הולך על קו מעגל ברגל ימין, בצעדת חילוף. אחת, שתיים, שלוש. פתח לאחור, דרוך, כפיפה עמוקה. חזור, שתיים, שלוש, לאחור ולפנים. תימני וציר. חזור, שתיים, שלוש, שהיה, אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב, שתיים. תימני וציר, שמאל, שתיים, במקום, במקום, במקום. הקטע הזה נרקד פעמיים, אני אראה אותו ברציפות מההתחלה החל ו... לך, שתיים, שלוש, פתח לאחור, דרוך, כפיפה. חזור, שתיים, שלוש, לאחור ולפנים. תימני וציר, חזור, שתיים, שלוש, שהיה, אחת לפנים, אחת לאחור, אחת, שתיים. פעם שנייה, לך, שתיים, שלוש, פתח לאחור, דרוך, כפיפה, חזור, שתיים, שלוש, לאחור ולפנים, תימני וציר, לך, שתיים, שלוש, אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב, שתיים, תימני ציר, אחת, שתיים, במקום, במקום, במקום. חלק שני, פתח לאחור, כתף שמאל למרכז, פתח לאחור, שייף דרוך כפיפה, פנייה, חצי סיבוב, עלה על שמאל, קדימה ואחורה, עלה על ימין, לאחור ולפנים, סיבוב, סיכול לימין, סיכול לשמאל, ימין שמאל עלה, ותימני, חוזר, פתח לאחור, פתח לאחור לכיוון המרכז, שייף סכל, סיבוב, עלה על שמאל, לפנים ולאחור, עלה על ימין, לאחור ולפנים, סיבוב, סיכול לימין, סיכול לשמאל, ימין שמאל ענף ותימני, סיום ריקוד כמו בהתחלה, לך שתיים שלוש, פתח לאחור דרוך, כפיפה, חזור שתיים שלוש, לאחור ולפנים, תימני וציר, חזור שתיים שלוש, אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב שתיים, תימני ציר, אחת, שתיים, במקום, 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 פתיחה וסגירה, ועמידה דום של כמה שניות לזכרו. לא זכיתי להכיר אותך באמת, חוץ מכמה רגעים קטנים של אמת. היית לצידי כשהרגשתי מנוכר, כשהאש שרפה אותי והפכו אותי לזר. ואשכח אותך יהודי יקר, לא ממש הכרנו באמת, חוץ מכמה רגעים קטנים של אמת. היית לצידי כששרפה אותי, בלי תמורה ובלי שכר, לא אשכח אותך אורי היקר. סיפור עצוב על יהודי ישר, יהודי נקי כפיים בעולם כזה אכזר, יהודי שהשלום דיבר מתוך גרונו, יהודי יקר שהלך לעולמו. יהי זכרו ברוך. סיפור עצוב על יהודי מישר, יהודי נקי כפיים בעולם אכזר, יהודי שהשלום דיבר מתוך גרונו, יהודי שהלך, יהודי ברוך. יהי זכרו ברוך.
הכרתי הרבה כמוך באמת, חוץ מכמה רגעים בחיים של אמת, מזכרך ברוך ישמר.